שלום לכולם. השיעור היום עוסק בשערים לוגיים במסגרת הקורס בבקרה במכונות לתלמידי כיתות י'. ולפני שנתחיל את השיעור, קודם כל ננסה להבין מה זה שערים לוגיים, מה זה שערים בכלל. אז בואו נסתכל בהגדרה המילונית. נכנסתי פה באינטרנט לאתר שנותן פירושים של מילים בעברית, ותראו, שער, מתקן או פתח לכניסה ויציאה, מעבר. וזה בדיוק שער לוגי. שער לוגי זה מין איזשהו מתקן שיש לו כניסה, יש לו יציאה, אבל מה שמיוחד בו, שברגע שאנחנו עוברים דרכו, משהו קורה לנו כשאנחנו עוברים. בכניסה אנחנו מקבלים אותות שמגיעים מחיישנים במערכת, ביציאה אנחנו מקבלים אות חדש, אות שהשתנה כתוצאה מהתכונות של השער. וזה מה שאנחנו נלמד היום. יש לנו כל מיני סוגים של שערים שמבצעים איזושהי פעולה שמשנה את האותות שנכנסים, וביציאה נותנת לי אות אחר. אז אנחנו נעבור היום על שלושה שערים ראשונים, שער אנד, שער אור ושער נוט, ואנחנו נראה מה השינוי הזה שקורה בין הכניסה ליציאה מהשער. אז כמו שאמרנו, אנחנו נדבר על שלושה שערים. שער אנד בעברית הוא גם מצוין על ידי המילת הקישור וגם. שער אור, שהוא מצוין על ידי מילת הקישור או, ושער נוט, שהוא שער מהפך. הוא הופך את הערכים, שאנחנו תכף נראה איך הוא עושה את זה. אז כדי להבין מה המשמעות של שער אנד, או מה השינוי שקורה כשהנתונים נכנסים בצד אחד של השער ויוצאים בצד השני, אז בואו ניקח את הדוגמה של הפסוק הלוגי הבא. המדפסת תדפיס אם יש דפים וגם יש דיו. זה דבר די ברור לכל אחד שיש לו מחשב עם מדפסת בבית או שראה. ברור לנו שאין מצב שהמדפסת תדפיס אם אין לי את שני הדברים האלה יחד, גם דפים וגם דיו. אנחנו רואים כאן את מילת הקישור וגם, שאמרנו שזה כמו בשם של השער אנד. מילת הקישור הזו היא בעצם אומרת לי שאני חייב שיהיה לי גם דפים וגם דיו, זאת אומרת שניהם חייבים להתקיים כדי שהתוצאה תקרה בזה שהמדפסת תדפיס. הגדרנו פה למשל את המשתנים הלוגיים, משתנה A יש דפים, משתנה B יש דיו, וכמו שאנחנו יודעים, משתנים לוגיים מקבלים שני סוגים של ערכים, 0 או 1. 0 לשקר, 1 לאמת. זאת אומרת, כש-A שווה 1, זה אומר שיש דפים, כש-A שווה 0, אין דפים. כש-B שווה 1, יש דיו, כש-B שווה 0, אין דיו. אז כדי שהמדפסת תדפיס, אני צריך שגם A וגם B, שניהם יהיו 1, שניהם יהיו אמת. ואז מה שיקרה זה שהמדפסת תדפיס. מה זה המדפסת מדפיסה? זה F שווה 1. כלומר, אם אנחנו רוצים להגדיר מה השינוי, אז מה שהפעולה end עושה, היא בעצם קובעת לי את המצב האם המדפסת תדפיס או לא. כלומר, בכניסה יש לי חיישן שבודק את הדפים ויש לי חיישן שבודק את הדיו, ואם שני החיישנים האלה מחזירים לי ערך אמת, שני הערכים האלה נכנסים לתוך שער אנד, מה ששער אנד יוציא לי זה אמת במצב שיש לי גם דפים וגם דיו. אבל אם אחד מהם חסר, זאת אומרת אין לי דפים או אין לי דיו או אין לי לא דפים ולא דיו, אז השער אנד יוציא לי תשובת שקר, ואז המדפסת לא תדפיס.
אז אם אנחנו מבינים ששער N בעצם הוא בודק מה הוא מקבל בכניסה, ואם שני האותות שהוא מקבל בכניסה הם אמת, אז הוא יוציא אמת החוצה. אמת החוצה זה הוראה למדפסת להדפיס. ואם אחד מהם לא יהיה אמת, לפחות אחד מהם לא יהיה אמת, אז הוא יוציא הוראה החוצה, לא להדפיס. זה השינוי שקורה בתוך שער אנד. אז בואו ניקח את ההגדרה של שער אנד, ההגדרה המילולית. אז אנחנו רואים פה את ההגדרה. פעולת אנד מוציאה ערך אמת, אם כל המשתנים בכניסה הם בעלי ערך אמת. והדגש פה הוא על כל המשתנים. לא רוב המשתנים, לא חצי מהמשתנים, כל המשתנים חייבים להיות כולם ערך אמת, כדי שפעולת אנד תוציא ערך אמת. פעולת אנד מוציאה ערך שקר, אם לפחות אחד מהמשתנים בכניסה הוא שקר. זאת אומרת, מספיק לי שאחד מהמשתנים הוא שקר, אז התוצאה של פעולת אנד היא שקר. בדוגמה שלנו, מספיק שאו שאין לי דפים או שאין לי דיו, המדפסת כבר לא מדפיסה. אז בואו נראה לפי ההגדרה שעשינו איך נראית טבלת אמת של פעולת אנד. כשאני אומר טבלת אמת של פעולת אנד, אני מתייחס לעמודת הפסוק של הטבלה הזו. עמודה F היא בעצם מייצגת את התוצאה של פעולת אנד על שני המשתנים A ו-B. זאת אומרת, A ו-B נכנסים בכניסה של השער, מה שיצא לי זה התוצאה של פעולת אנד. אז אנחנו אמרנו בהגדרה מקודם שמספיק שאחד משני המשתנים יהיה שקר כדי שהתוצאה תהיה שקר. אז הנה, פה בשורה הראשונה אנחנו רואים שהמשתנה A מקבל ערך 0, 0 זה שקר, זה אומר שאין דפים. גם המשתנה B מקבל ערך 0, זה אומר שאין דיו. ולכן מספיק שאחד מהם יהיה 0, ואז גם התוצאה של הפעולה היא תהיה 0. כלומר, המדפסת לא תדפיס. בשורה השנייה, אותו דבר. עדיין, אנחנו רואים פה שמשתנה A הוא 0, כלומר אין דפים, ולמרות שיש דיו, בלי דפים אנחנו לא יכולים להדפיס. אז אמרנו, אם לפחות אחד המשתנים הוא 0, תוצאת הפעולה היא גם 0. אז גם פה אנחנו נשים 0. בשורה השלישית אנחנו רואים, עכשיו יש לנו דפים. הערך של משתנה A הוא 1. אבל לעומת זאת, הערך של משתנה B הוא 0, אין דיו. וכמו שאתם יודעים, כשאין דיו, קופצת לנו הודעה על המסך, והמדפסת מסרבת להדפיס, כמו בהגדרה של פעולת אנד. אם לפחות אחד מהמשתנים הוא 0, הוא שקר, התוצאה שקר. ואילו בשורה האחרונה אנחנו רואים שיש גם דפים, כי הערך של A הוא 1, ויש גם דיו, שהערך של B הוא 1. ובמצב הזה המדפסת מדפיסה. המדפסת מדפיסה, זה אומר F שווה 1. וכך נראית טבלת אמת של פעולת אנד. יש לנו פה גם שני סימולים של השער. יש לנו את הסימול הזה, שזה הסימול האלקטרוני של השער. הוא נראה, אתם רואים, כמו האות D, או כמו כל אסוציאציה אחרת ש... עוברת לכם בראש. בצד שמאל שלו, איפה שמופיעים A ו-B, זה הצד של הכניסות לשער. אוקיי? A ו-B נכנסים אל השער, בתוך השער קורה השינוי, קורית הפעולה שהגדרנו בטבלת האמת, ובצד ימין אנחנו מקבלים את התוצאה, את הערך של F. וכשאנחנו מתארים את הפעולות הלוגיות על משתנים, אנחנו בעצם מחליפים את הכיתוב של פסוק לוגי, שהוא תיאור מילולי של משפט, של אופן פעולה של מערכת או תת מערכת, אנחנו מחליפים אותו בפונקציה לוגית, שזה דומה לפונקציה שאנחנו מכירים ממתמטיקה, והפונקציה הזו היא בעצם מתארת את מה שהפסוק הלוגי מתאר. ופה למטה אנחנו רואים
את הפונקציה הלוגית שמתארת פעולת AND, ואומר F שווה A כפול B. הסימן כפול הוא הסימן שמייצג את פעולת AND, ואני יכול לקרוא את המשפט הזה כמו F יקרה עם A וגם B. אז זו הפונקציה הלוגית שמתארת את פעולת AND. הסימון של פעולת AND היא פעולת כפל. מעכשיו והלאה, כל פעם שאנחנו נראה מכפלה של משתנים, אנחנו נדע שהמשמעות של זה שהפעולה שקורית בין המשתנים היא פעולת AND. דוגמאות של פונקציות לוגיות, הנה למשל יש לנו כאן את הפונקציה F, שהיא בעצם מכפילה שלושה משתנים. אבל שימו לב מה שקורה. פעולת הכפל הראשונה עושה פעולת AND בין A ו-B. ואז אני מקבל תוצאה של פעולת ה-AND הזו. את התוצאה של הפעולה הזו אני עושה פעולת AND עם C. זאת אומרת, כאילו כל פעולת AND שאני עושה זה כניסה דרך שער ויציאה בצד השני עם ערך. אז כשאני עושה את הפעולה הראשונה אני עושה פעולת AND בין A ל-B, יצאתי מתוך השער הזה, קיבלתי את הערך הראשוני, את הערך הזה אני מכניס לשער חדש ביחד עם C, ואז אני מקבל את התוצאה הסופית. אז אם אנחנו נסתכל על הפונקציה הזו F שווה A כפול B כפול C, אז בעצם, הנה יש לי פה את הטבלת אמת, בגלל שעכשיו זה שלושה משתנים, אז זה שמונה שורות בטבלה. המשתנה C נאמר שמייצג האם המדפסת מחוברת לחשמל או לא מחוברת לחשמל. כמובן שאני צריך שגם חשמל יהיה, גם דיו וגם דפים. אז בואו נראה. אמרנו שהפעולה הראשונה A ו-B נכנסים לתוך שער. אז A ו-B נכנסים ביחד לתוך שער. אז כש-0 ו-0 נכנסים לתוך שער AND, ביציאה יש לי 0. ועכשיו ה-0 הזה שיצא, הוא נכנס ביחד עם ה-0 של C לתוך השער השני, ואז שוב פעם אני מקבל פה 0. אותו הדבר בשורה השנייה, 0 ו-0 נכנסים לתוך שער AND, יוצא לי 0. התוצאה הזו של ה-0 נכנסת עכשיו לשער שני ביחד עם 1. אבל כש-0 נכנס עם 1 ביחד, שוב פעם יש לי 0. בשורה השלישית דומה, 0 ו-1 נכנסים לשער AND, יוצא לי 0. 0 ו-0, התוצאה של ה-0 בין A ל-B יחד עם ה-0 של C נכנסים לשער השני, גם כן 0. וכך אנחנו נוכל להמשיך, אנחנו נראה שגם בשורה הבאה זה 0, וגם בשורה הבאה 1 ו-0 נכנסים לשער AND, זה 0, יחד עם C, שוב פעם זה 0. זאת אומרת, אנחנו רואים שההגדרה שאומרת מספיק שלפחות אחד מהמשתנים הוא 0, כדי שכל התוצאה תהיה 0. הנה, גם בשורה הזו, שורה לפני האחרונה, 1 ו-1 נכנסים לשער N, זה 1. אבל אז התוצאה של ה-1 מתחבר עם 0 של C, עוד פעם זה 0. וכמובן, רק בשורה האחרונה, אנחנו נקבל 1, כי כש-A ו-B נכנסים לשער AND יוצא 1, התוצאה הזו של A ו-B נכנסת לשער AND נוסף יחד עם ה-1 של C, ואז יוצא 1. וזה בדיוק מתאים להגדרה של AND. רק כשכל המשתנים הם אמת, התוצאה היא אמת. אז מה שראינו פה זה הגדרה של שער AND, ואנחנו מיד נעבור לשער הבא שהוא שער OR.